סיכום פרשני קצר של פרק אפוקליפסה אחר פירק. פרק 22, ואז מוצג לג'וני הר מים של חיים זוהרים כמו קריסטל שץ המכס, המלך של אלוהים האב ישוע המשיח, באמצע רחוב העיר, בו עובר הנהר באמצעו, ומשני צידי הנהר נמצא עץ החיים, המייצר 12 פירות ובכל חודש נותן את פרה ועליו, הם נועדו ריפוי האומות. נאמר לי יוחנן, כל מה שנאמר, ברוח אלוהים לנביאו ולעובדיו, נאמן ואמיתי. הנה, אני בא בקרוב. ברוך הוא אשר שומר על מילות הנבואה של ספרזה. ואז נאמר לי יוחנן, אל תחתום את דברי הנבואה בספרזה, כי הזמן קרוב. ישוע המשיח אומר, הנה אני בא בקרוב, וסחרי עמי, לגמול כל אחד על פי עבודתו. אני אלפה והוא מגע, ההתחלה והסוף, הראשון והאחרון. עשרי השוטפים את בגדיהם, לזכות בעץ החיים ולהיכנס בשערי העיר. אני, ישוע, שלחתי את המלאך שלי למסור לך עדות על הדברים האלה בכנסיות. אני השורש והכוש של דוד, הכוכב הבוהק של הבוקר. אני בהחלט מגיע בקרוב, אמן, כן, בוא אדון ישוע. יהי חסד אדוננו ישוע המשיח עם כולכם. אמן.